נתחיל? יאללה. טוב, אז וולקאם לכולם. אני בטוחה שכולכם מכירים את אושרי ושחר המהממות, אבל לכבוד הוא לי להציג אותן כאן כדוברות של המיטאפ שלנו, שהתעסק היום במיזם שהן עובדות עליו, שהמטרה שלו היא, תכף אושרי ושחר ככה יעבירו לנו שעה שלמה לגביו, אבל בי הוא מאוד נגע, כי אני מאוד, מיזם שמדבר על הכנסה, לעזור לנשים, איך אפשר לעזור לנשים צעירות, להיכנס יותר בקלות לשוק העבודה. אני כאישה נורא נורא מתרגשת להיות במיטאפ הזה, נורא משמח אותי שנשים בכל הגילאים מתעסקות בלעזור לנשים אחרות. יש לנו פה את מיכל, שהיא האם והמופת שלנו בעניין הזה, היא קידמה את כולנו וכולנו מכירים את התרומה שלה לתעסוקה שלנו. תודה, אני יכולה להעיד שבזכות התואר שלמדתי, שמיכל הגתה ויזמה, אז היום אני במקום אחר לגמרי מבחינת התעסוקה שלי, וזה באמת נורא מרגש להשתתף פה במיטאפ הזה. ואני מעבירה אליכן את רשות הדיבור, תספרו לנו קצת מה באמת גרם לזה, ועל מה אתן נותנות את הפוקוס בימים האלה. טוב, אז נתחיל? כן. טוב, מי שלא מכיר, אני אושרי, זו שחר, שחר בכלל תשיג את עצמה, אני בת 23, מרמת גן, אנחנו סטודנטיות לתואר ראשון באקדמית אונו, פרסום קשורת שיווקית בשנה שנייה, ושחר תשיג את עצמך. אני שחר, בת 22, אז בואו נספר טיפה איך הגענו לתואר. אני התחלתי בתעשייה אווירית, עבדתי בביטחון, התקדמתי משם ללשכת היור, והייתה לי שם אחראית מטעם הדוברות, שהייתה חברה מאוד טובה של מיכל, ואמרה לי ללכת לנסות את התואר באונו. נכון, היא בוגרת שלנו, אסתי. נכון. ואתם יודעים שעכשיו היא הדוברת של הסטארט-אפ ניישן. נכון. וואו. מדהימה. אז הגעתי, ו... אני מתה על התואר, אני נהנת בטירוף, ואושרי. איזה כיף, איזה כיף, את כל כך מתאימה גם, וגם אושרי. תודה. אושרי. טוב, אז אני הגעתי לתואר, האמת, לא עשיתי טיול אחרי צבא, הייתי כמעט 3 שנים בצהל, הייתי בהגנה אווירית, אתגר לא פשוט שבכלל כשלעצמו, להיות לוחמת, לא הספקתי לטוס, כמו שאמרתי, לכן התחלנו ללמוד, היה איזושהי הזדמנות בקורונה, זה גם לנו להתחיל ללמוד ממש קרוב מהצפוי, וזהו, והגעתי לפרסום תקשורת שיווקית, לאונו, דרך הרבה חברים שהמליצו לי האמת על המכללה, שמעתי באמת רבות על המכללה, אבל לא ידעתי עד כמה עד שהגענו וחווינו אותה בעצמנו, אני יכולה להגיד, נדבר בשם חברים שלי, גם מוזמנים אחרי זה לדבר, שבאמת התואר הזה הוא... מדהים, הוא פותח דלתות, הוא פותח חשיבה, אני סופר גאה כאילו שבחרנו בתואר הזה, ולא מתחילת על זה לרגע, וזהו, בוא נתחיל. עכשיו יש לכם תואר שני גם להירשם אליו באותו כיוון, אז בכלל הסתדרתם. כן, זה קטע, שרי אמרה בהתחלה, היא כבר אמרה, אנחנו סודות לתואר שני, אה ראשון, אז כנראה... כן, אני כבר בוא נעלה. זה היה לרגע. לרגע זה הרגיש כבר. אני שחר ואושרי כבר עמוק בפנים בתואר השני. עמוק. נכון. אז הכל התחיל שהיה לנו שיעור ברשתות חברתיות עם מרצה שלנו בשם יורי, והוא אמר איזו אמירה שלי אישית ממש הפריע, הוא אמר שלנשים מאוד מאוד קשה להיכנס לשוק העבודה, וזה היה בדיוק בתקופה שחיפשנו עבודה שקשורה לתואר, אבל היא להיות עוזרת או משהו כזה, וכל הדרישות לעבודות הכי מינימליסטיות היו 2 ניסיון. עבודות ברמת העוזרת אישית, מנהלת לקוחות, תקציבי, תמיד דרשו 2 ניסיון, והבנו בעצם שאין לנו מאיפה להשיג את 2 ניסיון, אמנם אנחנו לומדות בתואר שהוא מאוד משמעותי, אבל חסר לנו המס, חסר לנו משהו קצת יותר ארוך מסטאז', אבל משהו שייתן לנו גם ערך מוסף וימשיך איתנו להמשך, לתואר השני במקרה שלנו. אז בעצם זאת הייתה הבעיה, ואושרי, את רוצה לספר מהצד שלך? כן, אני יכולה לספר מהצד שלי, אני גם, כמו שחר, נחשפנו לשיעור של יורי,
זה קצת נגע באיזושהי נקודה רגישה של למה מגישה קורות חיים, מה אנחנו שונות, אנחנו אותו דבר, נכון, פיזית לא, אבל אנחנו גם יכולות לתת את העבודה המיטבית, יכולות לבוא ולהגיע להישגים מאוד מרשימים, לא פחות ולא יותר, זאת אומרת, וזה בעצם משהו שהוא קצת כזה בער בנו, שחר הגיע אליי וסיפרה לי, אמרה לי, את יודעת מה, שרי, כאילו משהו לא מסתדר לי עם האמירה הזאת של יורי, ואמרתי לה, מה? אומרת לי, לא יודע, זה נגע לי באיזה משהו שאני לא יכולה להסביר לך, כאילו מה אנחנו שונות? ואז אמרתי לה, את יודעת מה, את צודקת, התחלנו לדבר עם כל מיני חברים מהכיתה, במעגל הקרוב, במעגל קצת יותר רחוק, והתחלנו לחקור, עשינו אפילו סקר, ואמרנו, טוב, יש פה איזה שקודם כל בעיה ראשונית, בסטודנטים שעוד אין להם ניסיון, שעוד אין להם את הביטחון הזה, של לבוא ולשבת מול מגייס משאבי אנוש, ולהגיד לו, כן, למרות שאין לי ניסיון, אני רוצה לבוא, אני רוצה להצליח, יש לי מוטיבציה. לא לכל אחד יש את הניסיון הזה, ולא כל אחד גם יש את הביטחון הזה. לכן אמרנו, נרים את הכפפה, ונתחיל לראות, כאילו, לעורר את המודעות, לראות מה עושים עם הדבר הזה. זהו, שלך. אז אנחנו קודם כל רוצות לשמוע קצת מכם, ממי שנמצא, מי שחווה, מי שחווה עכשיו כרגע, מי שרוצה לחלוק, כי אנחנו בסופו של דבר גם רוצות להציע את הפתרון, אבל אנחנו רוצות להתבסס על מידע מסוים, לשמוע מכם את הכאב שלכם, גם לדעת מה אנחנו יכולות לעשות שיוכל לעזור גם. אז מישהו רוצה לספר לנו? כל שרוצה, אנחנו יותר מנשמח. אני רוצה לשתף שכל פעם שאמרו לי לא, או שאת לא תצליחי, או שזה קשה, או שזה אי אפשר, זה מילים הכי אהבתי, כי ידעתי שלשם אני צריכה ללכת. תמיד עשיתי הפוך. תמיד נכנסתי בקיר ושברתי אותו. אבל אני יכולה להבין שיש אנשים שזה יכול מאוד באמת להרתיע אותם, ולהגיד וואלה, אין לי סיכוי כנראה. ופה צריך באמת תמיכה, נשים כמוכן, שיבואו ויגידו, כן, זה אפשרי. אז הוא אמר ככה, אז אני אומרת שכן אפשרי. בואי תביא לי יד, נעשה את זה ביחד אפילו. זה חשוב שיהיה את הדיבור הזה. אז כל הכבוד שאתם פה. ממש. אבל מישהו רוצה להגיד. מה? יאללה, שכה חיה. אני יכולה לספר לכם שברעיון עבודה בגיל 30, עוד לא היה PC כל כך לפני שנתיים, שלוש, שהייתי בת 30. ושאלו אותי, אז מה, את בטח מתכוונת להיכנס להיריון ולהתחתן, וכאילו איך זה, איך תוכלי להתקד, וזה שאלות. ובשלב הזה אמרתי, אני לא מאמינה ששואלים אותנו עדיין את השאלות האלה כאנשים, אני לא מאמינה שאני מתקלת בזה. אמרתי לבוס, בסופו של דבר הוא נהיה הבוס שלי, כי עניתי לו נורא בישירות ונורא בביטחון, ואמרתי לו, לא חושבת שהיית שואל גבר שאלה כזאת. מעולם בן הזוג שלי לא נשאל שום שאלה לגבי ילדים, חופשת לידה, הריונות, שום שאלה כזאת, למרות שהוא חולק איתי את הגידול של שלושת הילדים שלנו מאז שהם נולדו שווה בשווה, וזה שאלות שתמיד אנחנו איכשהו נתקלות בהם, ותמיד זה נראה כזה לגיטימי, שאפשר, גם אם לא, היום אולי פחות מדברים ככה, ופחות שואלים את השאלות האלה, אבל זה עדיין שם, זה עדיין קיים, וזה עדיין גם עוצר נשים הרבה מאוד פעמים. וזה באמת נורא משמח שיש נשים כמוכן שחושבות שאפשר לעשות אחרת, ושכשאומרים להם לא, אז הן אומרות, רגע, מה לא? אני אענה ואני אגיד ואני אתן את מה שאני יכולה לתת, כי יש לי המון מה לתת ואני לא אתן לזה להרתיע אותי, אבל יש באמת המון המון, גם חברות שלי, גם בגילאים של 40 ו-50 פלוס, ששואלות עצמן, אולי אני שווה פחות? אולי אני יכולה להתקדם פחות מגבר? ועדיין לצערנו גם היום מלווה אותנו. אני חייבת להסכים עם האש, זה באמת מאוד, מאוד חשוב איך האישה עצמה מרגישה. אני זוכרת שהשני נולד, הילד השני שלי נולד, אני הייתי בחופשת לידה, ואז התקשר אליי מנהל, וסם דיברנו, הוא קיבל קידום, ואז התפנה מקום של ראש צוות, ואז אמרתי לו, למה אתה מחפש? אני יכולה למלא את המקום, כי יש לי את יש לי את הניסיון. הוא אומר, באמת, את תרצי, את עכשיו עם תינוק. אמרתי, אז מה? התינוק ילך לגן מתישהו. אז באתי אליו, נסעתי באוטובוס עם העגלה,
באתי אליו, ובאמצע הרעיון איתו תאכלס, התינוק התעורר ורצה לאכול, אז אני פרסתי את מה שהיה צריך והתחלתי להאכיל אותו, והוא אומר לי, כזה דבר עוד לא קרה לי בחיים. איך את עושה את כל זה ביחד? את מתקבלת. כי אם את יכולה לעשות את כל זה ביחד, אז את בטוח יכולה לנהל צוות. כן. אז זאת לגמרי הבעיה. מישהו עוד רוצה? מישהו עוד רוצה במקרה? זה גם יכול להיות מישהו, כן? לא, לא רק מישהו. מישהו גם יכול להיות. רון. ראיתי שאין לי יותר מדי מה להגיד, כי דווקא בחברה שאני עובד בה היום, אמנם רק התחלתי, אבל כרגע מה שאני, דווקא בחברה שאני נמצא בה היום, רוב החברה, בעיקר במחלקת מרקטינג ופרודקט מרקטינג, עם נשים. אז דווקא שם אנחנו במיעוט, ו-VP of Marketing גם אישה, ואחרית מחירות גם אישה, אז דווקא שם אני כן רואה שינוי, ואני יודע שגם החברה דוגלת בזה, אז אני שמח. מקסים. יש המיזם יצליח ו... כן. אושרי תסמנכל איפשהו וגם שחר. אני בטוח בלי קשר למיזם, אבל... באיזה חברה אתה עובד, רון? בסולארג' בהרצליה. אחלה חברה. כן, כן, לגמרי, כבר בשנה... חברה קטנה, המיזם יצליח. קטנה, כן. קטנה מאוד. כן. אני חושבת שהיום בתחום שלנו דווקא יש המון המון מקום לנשים. אנחנו רואים נשים ממש מנכליות וסמנכליות ומנהלות מותג ומנהלות מוצר והרבה מאוד בדיגיטל. כאילו די הפתיע אותי ששמעתי מכם שיורי אמר את המשפט הזה, כי דווקא אנחנו כן רואים היום הרבה מאוד נשים בתחומים האלה. אתם רואים גם המרצות שלכם, גם אנחנו. אני חושבת שיש דברים שהם בילטין בתוכנו, שלמשל אני יכולה להגיד לכם על עצמי, שאני למשל תמיד כן היה חשוב לי החלק הזה של להיות גם בבית וגם עם הילדים ולשלב, והייתי מה שנקרא מאוד מאוד מחפשת את הדרכים האלה, אבל זה לא נכון לגבי כל החברות שלי. יש לי קבוצה של החברות שאצלהם זה ממש לא היה ככה. אצלי פשוט היה לי את הצורך המאוד מאוד משמעותי הזה, נגיד שעבדתי המון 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 שעות במשרד פרסום, אז הייתי באמת נורא מקנה נגיד בשכנות שהן בצהריים בבית. כשעברתי לאקדמיה אז פתאום הפכתי להיות הרבה יותר גמישה. אבל יש באמת קצת איזשהו חלק בעניין הזה שאנחנו באמת גם לא רוצות לוותר. עכשיו אין ספק שיש גם את כל הנושא הזה שנשים את הפערים גם בשכר וגם בקטע הזה של נשים, למשל, אני יושבת עכשיו בוועדה שנקראת ועדת ייצוג הנשים בתקשורת, שעשינו שם תהליך מאוד מאוד מעניין עם גופי השידור, כי היה באמת איזשהו שלב שזיהינו שאומנם המנחות של חברות החדשות הם נשים, אבל דווקא בפאנלים יושבים בעיקר גברים. ואז פנינו לחברות החדשות, כאילו לתוך הוועדה הזאת, ובאמת הם אמרו לנו בכנות, תקשיבו, גבר, אתה קורא לו להשתתף, הוא מיד מגיע, כאילו יש לו כבר את החליפה באוטו. אישה לא, זה לא בדיוק חום המומחיות שלי, זה לא בדיוק מה שאני מבינה בו, זה לא מתאים לי, כן מתאים לי, ואני רואה את זה גם על עצמי. ופתאום חשבתי על זה שגם אני, נגיד, אני רוצה לעשות איזשהו כנס כזה רציני, אז לוקח לי יותר זמן למצוא נשים, אני כבר חושבת על איזשהו רעיון לכנס, בדרך מהאוטו, באוטו, נגיד מאיפה שאני נמצאת הביתה, אני יכולה לסגור כבר רשימה שלמה של גברים, הם מיד כאילו נאתרים, ואנשים באמת לוקח להם יותר זמן, כאילו הם יותר באמת רוצות להיות ממש לדבר רק על דברים שהם מקצועיות בהם. יש באמת דברים כאלה, אבל המסקנה היא שבאמת המעסיק, שזה חשוב לו, מי שמארגן את הכנס, או מי שבאמת מארגן את הפאנל בטלוויזיה או כל זה, צריך פשוט להיות יותר מודע לזה, ובאמת מה שנקרא, לא לסגור את הקדר מאוד מהר, אלא לתת באמת את הזמן לדבר הזה. אז יש בהחלט הבדלים, אבל דווקא בתחומים שלנו, בהחלט יש הרבה מאוד נשים. אני ממש באמת רואה את זה בכל הסדרות, כולל סדרות הניהול הבחירות שלי, שמיר קנן למשל, יש בדיוק ככה, דיברנו עליה גם בשבוע שעבר, שהיא מונתה עכשיו להיות מנכלית באומן ברבנה, היא פתחה את ההרצאה הראשונה באונוטוק, אז הנה היא מאוד מקדמת גם את הנושא הזה, עכשיו היא מונתה להיות מנכלית של אחת החברות המובילות במשק, וכמוה גם הרבה מאוד רבות אחרות, אז זה לגבי דבר אחד. עכשיו לגבי באמת הנושא של הניסיון, תראו גם אתם כבר בעצמכם,
אם נסתכל עליכם, כאילו כולכם בעצם כבר עובדים שחר כרגע, כבר גם כן ככה מאוד, כבר באיזשהו כיוון שאנחנו מדברות עליו, נכון שחר? נכון. שריאת עובדת, רונתה עובד, טוב כמובן אתם מהתואר השני, אבל העובדה שבאמת אומרים לכם, תשימו לב, אתם כבר מצליחים להיכנס, והקטע שמדברים על הקטע של תואר אקדמי, כי באמת התחום שלנו היום נדרש בו תואר אקדמי, וזה באמת משהו שאתם גם בדרך לשם. אז אני חושבת שאני מאוד באמת אופטימית בעניין הזה, אבל יחד עם זאת, קודם כל, יש את זה כנראה באיזשהו מקום בחוויה. אז זה טוב שאתם נכנסות לזה, וזה טוב שאתם רוצות לקדם את זה, וטוב שאתם רוצות להיכנס לזה כנשים צעירות לאג'נדה, וזה פשוט מבורך. תודה. דרך אגב, את הזכרת, את דיברת על זה שקשה לגייס נשים לדבר בקינות ספיקרים למצוא, אז כל הרעיון של אונטוק, הוא צמח בראש שלי אחרי שראיתי של מישהי אחרת בשם מורן וובר, שהיא דווקא מתחום הייטק, שלפני כמה שנים היא בדיוק גם כן שמעה את מה שאתן שמעתם, איזושהי אמירה, וזה הקפיץ אותה. האמת היא, מאמירות כאלה צצות רק דבר יוזמות טובות, כדי להפוך את הסטיגמה ולעשות את השינוי, והיא גם כן אמרה, מה זאת אומרת לא מוציאים? ואז היא פתחה מרקט פלייס של מרצות, זה נקרא Woman on Stage, יש שם מאות, אולי אלפים עכשיו של נשים, שמציעות את עצמן, והיא עשתה שינוי מדהים, וכל הרעיון הזה בא משם, היא הייתה השראה לזה, אז אפשרי. מדהים. באמת. טוב, עוד מישהו רוצה קצת לשתף וזה, או שאנחנו מתקדמים? רגע, אני אוסיף. אני רוצה להתחבר למה שטניה אמרה. הפודקאסט נבע מרעיון שראיתי, של מישהי בשם מיה, שראיינה סטודנטית עבר בשם סער, נווה, שעובדת היום ב-Humans. אני לא זוכרת מה המשרה שלה. וסער אמרה הרבה שהיא הייתה צריכה לוותר על החיים האישיים שלה בשביל להתקדם בתעשייה. היא עשתה המון המון דברים, והיא אמרה שאיפשהו במקום מסוים מתחרטת על זה שהיא הייתה צריכה לוותר על דברים, והייתה צריכה להתבגר נורא נורא מהר לתוך התעשייה, אבל לא להתבגר בחיים האישיים שלה. ושם כאילו זה ממש נגע לי שרציתי כאילו לנסות להתקדם, אבל בדרך שלי ובדרך שמעניינת אותי, ורתמתי את אושרי לזה, כמו שאושרי אמרה, כי זורמת איתי והיא תמיד בראש שלי. אז אני חושבת שההשראה זה חד משמעית, כאילו הדבר שגם עוזר, וגם לשמוע חוויות של אנשים אחרים, סיפורים של מרצות שנגיד לא מספרות לנו איך הן הגיעו למשרות שלהן, גם מרצים שלא מספרים לנו, וזה כן כאילו איפשהו היה לנו חסר. רצינו לשמוע גם, אוקיי, אבל אתה מלמד והכל טוב ויפה, אבל איך הגעת לאיפה שהגעת? איפה התחלת? מה עשית? בדרך כלל הם מספרים רק איזה תואר הם עשו, ואם הם עורכי דין או פרופסורים, ושם זה בערך נעצר. אז זהו, היה לי חשוב להגיד את זה. אני רק אוסיף שבדיוק מה ששאר אמרה, זה בדיוק הנקודה שרצינו לשים עליה גם בפודקאסט, שאז דיברנו עם מיכל, ואמרנו לה, מיכל, יכול להיות שאין לאונו פודקאסט כאילו, ואז היא אומרת לנו, לא, קדימה, כאילו, לכו על זה, אונוטוק, טניה. כן, ואז כן. ואז התחבר עם טניה, ובאמת עבדנו. כן, טניה יזמה, והקריה האקדמית רכשה את הזכויות של השימוש בפלטפורמה הזאת, וזה רק בשבילכם. אז אתם מוזמנות לעשות בשימוש, בכל צורה שהיא, אם זה בהמשך הצורה הזאת, או אם תרצו להפוך את זה לפודקאסט, אז צריך לראות איך לעשות את זה טכנולוגית, כאילו אם זה זה, ובטח טניה תדע להגיד גם פה, אבל גם לא כפודקאסט, אלא בצורה הזאת, זה פשוט, זה באמת פלטפורמה שטניה יזמה, וביחד עם הקבוצה שלהם, באמת הם עשו את זה מדהים, ואתם ממש, אנחנו ממשיכים באמת לרכוש את הזכויות, כאילו להשתמש בזה, וזה לגמרי בשבילכם, תעשו בזה שימוש בכל צורה שאתם רוצים, ואנחנו מאחוריכם לגמרי. בכיף. טניה כל כך רצתה שבאמת יהיו באמת סטודנטים שימשיכו אותה, אז הנה. טניה, לא ציפית שזה יבוא לך ככה, אה? לא ציפית, לפי ה... האמת, אני חיכיתי, אבל את באת אליי. נכון, את רוצה לספר את הסיפור עם רון? אני התחלתי עם טניה עם רון.
אני רוצה להגיד... בסוף זה מגיע, הקסם מגיע, והרון היה קשה לפספס אותו. האמת היא, קודם ראיתי את רון ואחר כך אותך. נכון. דבר. זה מזכיר לי כל פעם את הסיפור של מיכל על הפעם הראשונה שהיא פגשה אותי. איה רגילה לפגוש אותי מחוץ לדלת של הבית ומתחת לגן, אבל... אתה רוצה שאני אספר מה היה בפעם הראשונה שהבת הקטנה שלי פגשה אותך, שהיא הסתכלה למעלה, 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 ואומרת לו, מי אתה? היא באה לרחלי, מי אתה? פתאום מגיע, ואני רגילה, כאילו רון, אני מכירה אותך, אתה יודע, איזה 10 שנים בערך מאז שהילד הראשון שלי נכנס לגן, אותך ואת אור, אחותך. ופתאום נהיה ילד ענק. אני אומרת, רגע, מי זה הילד הזה? אני לא מכירה אותו, יש לי ילד קטן. מה קשור עכשיו הילד, הבחור הזה שעומד לי פה בדלת? והבת שלי נקראה, כל 50 סנטימטר שלה הסתכלה עליו. היא ישר התאהבה, היא עדיין זוכרת אותך, שתדע לך. אני עוד פוגש אותה גם הרבה. כן, כיף זה. אין על השכונה שלנו. איפה זה השכונה? רמת גן. איפה אתה ברמת גן? נווה יהושע, זה כזה, נווה יהושע פרברים. אנחנו אוף, אוף נווה יהושע. איפה זה בדיוק? באיזה אזור ברמת גן? ליד מכללת רמת גן, מכירה? מכללת רמת גן, איפה זה? כאילו אזור של בן גוריון שם? לא, אלוף שדה. אזור של... כן. רחוב הירדן. הירדן, כן. הקבעים, כל האזור הזה. מיקום גם נהדר. מאוד נוח. רון, אתה רוצה לדבר על האפליקציה? כן, רון, אני רק אעשה הקדמה לפני שרון... דיברנו עם רון, ואז סיפרתי לו מן הסתם על ה... הוא יודע שאמור להיות היום ה... on the talk, ואז הוא עושה לי, את יודעת מה? יש לי איזה רעיון. מה אתה אומר? את הזרון שלך. יאללה. האמת היא שבכללי יוצא לי הרבה לפשפש בלינקדאין, ומי כמו טניה יודעת, אני לא טניה, נהיינו בסטים בלינקדאין. היא מגיבה לי, אני מגיב לה, אנחנו מגיבים לאנשים ביחד, זה כבר שיחלנו. אז לפעמים גם מיכל מצטרפת, זה קורה. האמת היא שאני מכיר המון מיזמים בלינקדאין בכללי למציאת עבודה. אני יודע שבתחום שלנו לצערי זה לא קורה. אני יודע שבתחום ההייטק יש מיזם שנקרא "Cool Alike", אני מאמין שכולכם נחשפתם אליו. אני חושב שאם לוקחים את זה לתחום שלנו, בעיקר לתחום אנשים, זה משהו שיכול לעבוד מאוד מאוד חזק. יש פה גם קהילה של הרבה הרבה אנשים שאני מאמין שמחפשות עבודה גם בתחום שלנו, גם בכללי בתחומים. יכול להגיד לכם על עצמי בכללי, כאילו אני עבדתי 3 שנים באות מובייל, ניהלתי שם צוות, שחר מחייכת כי יודעת כי כל הכללות בלילה על הצוות מגיעות לשחר והיא סופגת את זה. אז עבדתי שם באמת 3 שנים וחיפשתי מדרגה וחיפשתי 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 וחיפשתי, ואני יודע שממש כאילו, אם לא הייתי משקיע בזה כל כך הרבה זמן, לא הייתי מצליח למצוא עבודה. ואני שם את עצמי כגבר. עכשיו, אם אני אישה, זה פי 80 יותר קשה. ואני יודע, כי אני רואה פוסטים לצורך העניין במנהלי שיווק Dream Jobs, ואני רואה בלינקדאין, ואם גבר מגיב, אז ישר שלח לי קורות חיים לפה ולפה ולפה ולפה, ואצל אנשים זה לצערי פחות עובד. אז אפשר גם לקחת את המיזם הזה לכיוון הזה, זה דעתי. לגמרי, דרך אגב, בלינקדאין, בשעה הראשונה זה הכי קריטי, התגובות. ודווקא לא לייקים, אלא קומנטים. אז שימו לב. בגלל זה אני אומרת, ברגע שמישהו כותב פוסט, תשלח בכל הקבוצה, תבקש ולהיות פרו-אקטיבי, לבקש מאנשים להגיב. זה מאוד מכריע. טניה חזקה בלינקדאין, מאוד. שולטת שם כל היום. קופת לי טניה. זה ההשראה שלנו. אז שרי, שחר, תספרו לנו קצת איך לקחתם את הבעיה הזאת בעצם, ומה היה החשיבה שלכם בנושא הזה. אוקיי, אז אנחנו בעצם רצינו להקים פודקאסט. זה התחיל בעצם מרצון לראיין, נגיד, בלוגריות ואת המרצות שלנו, ולהבין בעצם מאיפה... חברות כנסת, לא, אין איזה משהו. לא, זה המשיך מחברות כנסת, זה המשיך מלמצוא אישה שהתאהבנו בה באינסטגרם, בחדשות,
בכל מקום, ולהגיד, וואי, היא ממש מתאימה לפודקאסט. אז פשוט ברמת ה... לראיין נשים, מי שרוצה, מי שזה בוער בה, מי שמעניין אותה, אנחנו באמת רוצות למצוא איפשהו את הנישה הזאת, של נשים שמספרות גם איך זה בתור אישה, לעבור בעצם את תהליך המיון למשרות מסוימות. את התהליך הזה של גם השאלות של בעצם את מתכננת להביא ילדים, כמה ילדים יש לך, השאלות האלה שהן קצת יותר פולשניות, ושאלות שגברים לא מקבלים בסופו של יום. גם ההבנה של מה מגיע לי מבחינת שכר, מה מעניין מבחינת ניסיון, להוציא את האמרה הזאת של אני לא מסוגלת כי, ולהכניס את האמרה הזאת של אני מסוגלת כי. בלי לא, כאילו, להוריד את הלא מהלקסיקון. וכן, כאילו, מאוד חשוב לי להגיד שהיום כל אחת באמת יכולה להשתמש בכל הפלטפורמות שיש לה כבר, שזה אינסטגרם, שזה טיק טוק, שזה לינקדין, יוטיוב, ופשוט להתחיל לדבר, ואני מאמינה שכאילו הם יצליחו לכבוש, כמו שאנחנו בסופו של יום משתמשות בפלטפורמה שלנו, ומספרות לכולם, ומנסות לרתום עוד אנשים שלא קשורים אפילו לסיטואציות אחרות, למשל להקים עוד פודקאסט לתחומי עניין מסוימים, או להשתמש במיטאפ כדי ללמוד שיווק דיגיטלי, כי זה בסופו של דבר סקיל שכן קריטי שיהיה. אנחנו פשוט באמת רוצות לרתום, כדי שהכל יהיה אפשרי, כדי שכל הדלתות יפרצו, שהתקרת זכוכית ייפרץ, ובעצם ליצור קהילה קצת יותר טובה מהסטודנטים שכבר יש לנו היום. אני רק אגיד שזה ממש, מה ששחר אמרה, זה פשוט כל אלה, זה ממש לבוא ולחזק סטודנטיות, זאת אומרת גם סטודנטים, כן, אבל סטודנטיות במיוחד, בפרט, כי מי כמונו יודעות שיש איתנו סטודנטיות שהן שנה ראשונה, שנה שנייה, שאין להם מספיק ביטחון, הם לא יודעות מאיפה להתחיל, אין איזה ספר חוקים, לא לימדו אותם את זה בבית ספר, לצערי, לא שאני מכירה לפחות, על איך לבוא ולהשיג את העבודה האידיאלית עבור, איך ולא להתפשר, ובגלל זה אמרנו, הפלטפורמה של הפודקאסט היא באמת לגעת בקהל שקצת יותר צעיר, שמי כמונו יודעים שיש באמת הרבה אנשים שהם הרבה בספוטיפיי, ואין להם זמן עכשיו להתחיל לפתוח מחשב, לפתוח, פותחים את הפודקאסט, שומעים תוך כדי ריצה, תוך כדי הליכה, תוך כדי נסיעה, וזה כן איזושהי פלטפורמה לבוא ולהעלות את הביטחון, ולתת להם את הגישה הזאת לבוא וללמוד מנשים שבאמת לא בהכרח תמיד מדברות על מאיפה הם התחילו. כן, אנחנו יודעים שהם הגיעו למקום שהם היום, אבל איך זה התחיל? לא כולם מדברות על זה, לא כולם גם רוצות לדבר על זה, אולי זה איזה נישה כזאת של כאילו אני הגעתי לפה שאני היום, ובזכותי וזהו. אז אנחנו רוצות באמת לפתוח את הקלפים מהשולחן, להתחיל לשים את האמרה הזאת של, כן, אני הגעתי לכאן כי 1, 2, 3. כלים, כלים לחיים, כלים לקריירה, שוב, דברים שבאמת לא, אני אישית באופן אישי, נראה לי גם שחר לא התקלנו בהם היום, בעתיד. נכון. בכבוד. אפילו מעניין אותי, למשל, לפני יומיים, אושרי שלחה לי שכתבת בת 23. בת 23. שאלה, נכון. איך היא הגיעה לשם? מה היא עשתה? כתבת. לא, היא מגישה, סליחה, מגישה. היא מגישה בחדשות בערוץ 11. נכון. בת 23. ומעניין איך היא הגיעה למה שהיא הגיעה. אני... נכון? לגמרי. אנשים שאנחנו נחשפות אליהם ביום יום, מעניין אותי, חסר לי הפרט הזה של איך הגעת, מה אמרת, מה עשית, איזה סקילים יש לך. גם שיחה קצת יותר עמוקה, להבין מי הבת אדם, מה תחומי עניין שלה, מה מעניין אותה, אם זה יכול לעניין גם אותי, יכול להיות שמישהי תציע רעיון שבכלל לא חשבתי עליו מראש. זה ממש רעיון מעולה. אני חושבת עכשיו שאולי באמת צריך גם לחבר אתכם עם הכוון קריירה אצלנו. נשמח. כן. מצוין. עם רינת, אתם מכירות את רינת? כן, רינת, נראה לי, כן, הכרנו אותה, נכון. רינת ושרי, כאילו המנהלת שלה, אז הם לדעתי מאוד מאוד תשמחנו להיות במיזם הזה איתכן. וזה פשוט מדהים שאתם תרימו את זה, ואתם תקבלו את כל הרוח הגבית מאיתנו. אני ממש גאה בכם. אתם פשוט מדהימות, באמת. זה כיף. וגם אנשים אוהבים לדבר על עצמם ולספר את הסיפורים שלהם. באמת. זה נכון. דווקא בקטע הזה, זה גם תמיד היותר קל, אתה יודע, זה לא לבנות הרצאה, זה לספר באמת איך הגעת ומה היה ומי השפיע עליך בדרך וזה. הנה, בדיוק עכשיו שלחו לי את הפודקאסט שאבי זיתן ראיין אותי.
אז גם זה כאילו על הקטע של הקריירה ואיך היא התפתחה וכו'. אז קודם כל, אני כמובן מתנדבת, אם תרצו, בשמחה. את הראשונה, מה את הראשונה? את בטניה, מה את איה, שלושלכן, מה... כן, אז מתי שתרצו, ובכיף, ואני בטוחה שגם כל המרצות ירצו אצלנו, ובכלל, כל מישהי כזאת שאתם באמת שמות אליה את העין, באמת אנשים ככה מאוד מאוד אוהבים, אוהבים ואוהבות ככה. ועכשיו אסתי נורא מסקרן אותי, גם מה את עושה? מה, אסתי שלי? אסתי שלי? אמא שלנו. אמא שלך. אמא שלי. אסתי, אני מבקש. אסתי. זה כבר לא פחיל. אני מעט. אסתי, אתה לשתק. אנחנו עושים לבית שני. אז אני ערב הקורונה פרשתי, עבדתי 40 שנה בבנק לאומי. אוקיי. עבדתי בתחום שמשיק קצת למה שבעצם הבנות פה מחפשות. עבדתי בתחום משאבי אנוש בהיבטים שונים, גם בקליטת עובדים וגם קצת במיון, באיזשהו שלב במיון עובדים, בקשרים של עובדים שנמצאים בחול, בתנאי בתנאים הסוציאליים שנותרים בארץ, וב-12 שנים האחרונות אני עבדתי בנושא של קומפליינס שמאוד מאוד התחזק בעולם, שזה היבטי הציות מול הבנקים הזרים בחוץ לארץ, עמידה בדרישות הציות והרגולציה של מדינת ישראל, שזה היה תחום חדש, בהתחלה קצת נרתעתי, כי שחיתי היטב בתחום שלי, אבל מאוד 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 נהניתי לעבור לתחום חדש, לתחום אחר, וזהו, הגיעה הקורונה, הייתה הזדמנות, ו... פרשתי ברגע שאפשר, אחרי 40 שנה. הגיע הזמן. יש לנו הרצאה, תורך לי, אני אגבילי לשיווק בינלאומי, אושרי, לקשר בבקשה. כן, נכון. גבילי, אשמח. בטוח. אני מהפרישה, אסתי. מה זה הבדל בדורות, אסתי ואימא שלי, נגיד, אף פעם לא חשבו איך להציג את עצמם בעבודה, או בכלל שהם יחליפו עבודה, אימא שלי תמיד אמרה, אני עובדת פה, ואני אעבוד פה עד סוף חיי. אז אני רוצה לומר ש... בוא, תראי, הדור החדש, הוא כבר לא חושב ככה. נכון. גם תנאי השכר היום הם אחרים. בזמנו זה היה בנוי על נטבח על נטבח, שאתה עובר כל פעם שלב, אתה מתקדם וכו'. היום מציעים לצעירים משכורות הרבה יותר גבוהות באופן יחסי, כדי לקנות אותם ולהשאיר אותם לפרק זמן מוגדר כמו 4 או 6 שנים, כשאין את הקביעות ואין את הדברים שפעם היו הרבה יותר משמעותיים, וזה נחשב, וואו, מקום טוב, ויש תנאים סוציאליים וכו' וכו'. היום אנשים רוצים, לא יפה להגיד, אבל לספור את השטרות על השולחן, ולא לחכות ליום שיגיע. כן, נכון. אגב, אני אוסיף בתחום הזה, אני יודע שטניה באה מעולם ההייטק, אז יודעת, בעולם ההייטק, בעיקר, בעיקר, בעיקר אצל נשים, אני, האמת היא, אמא שלי גננת 30 שנה, אני לא מכיר את זה, גם אבא שלי 30 שנה באותו מקום עבודה, ולא קמים ולא עוזבים. היום, בעיקר, בעיקר בעולם ההייטק שהוא מתפתח, אני רואה את זה אצל אמא של חבר טוב מאוד מאוד שלי, משנה לסמנכ"ל בחברת הייטק, וכל 2-3 היא עוברת חברה, ואתה רוצה להתקדם, אז אתה עובר חברה, ואתה כבר, זה לא אותו דבר כמו היום, והכל ממשיך איתך הלאה, ואפילו התנאים משתפרים, אז זה מדהים איך שזה משתנה העולם. זה כבר לא אותו דבר בכלל, בכלל, בכלל. זה ממש משתנה, אני חייבת להגיד שכל מקום... זה לא רק השטרות, זה שינוי חשיבה. כל מקום שאני עברתי, אני עברתי לא בגלל הכסף. אני כל מקום שבאתי אמרתי, או, זה המקום שאני אעבוד עד כל חיי, כמו שאמא שלי הייתה אומרת. אבל... משהו היה קורה לאורך השנים, ורציתי עוד, ולא כסף בכלל, רציתי להשפיע, רציתי ללמוד, ונתקעתי, ומזה היה אילוץ לעבור, זה אני אישית, ובסוף אני עזבתי את הייטק בכלל, בסיום התואר, מיכל, מה עשית לי? עזבתי את הייטק, כולם אומרים לי, עכשיו? הייטק עולה,
מחפשים אנשים, ואת עזבת. אז שוב, אני עושה הפוך, אבל כנראה אני עושה משהו נכון. לא כנראה, בטוח. תניה, כל הכבוד שאת הולכת אחרי הלב שלך ושלא לא התפשרת, ואם רצית לקום ללכת, אז קנת והלכת. לא משנה כמה כסף. כן, וכשפעם עבדתי בבנק לאומי, בתשתיות, והייתה לי מזכורת, כל שנה, מבלי שביקשתי, המנהל היה הולך ומבקש ממני תוספת של 10%, מבלי שביקשתי. אמרתי לו אחרי 3 שנים, תקשיב, אני כבר לא יכולה, אני לא יכולה, אני חייבת לעזוב. הוא הסתכל עליי, אני לא מבין, מה חסר לך? כסף את רוצה? אמרתי, לא, אני רוצה לרצות לבוא לעבודה בבוקר, שיהיה לי כיף, שאני יודע שמשהו מחכה לי. והוא אומר, יש לך מחשב, מה עוד את צריכה? אמרתי, לא, לא מחשב, משהו לנפש. הוא אומר, אבל עוד מעט יהיו לך ילדים לנפש, וזה מקום הכי טוב לעבוד בו, זה הכי נוח. אז אתה לא מבין, מקצועית לנפש. הוא לא הבין אותי. וזה בסדר. לומדים. נכון. תניה, אני אשאל אותך שאלה. במקום עבודה בהייטק שעבדת, הרוב היו שם אנשים או גברים? במנהלה, בהנהלה. הגברים, לרוב, אבל היו לי גם, היו גם נשים. כאילו מה היחס ביניהם בערך? כן, פחות נשים, אין ספק, אבל אני חייבת להגיד שאני אף פעם לא הסתכלתי על זה, אלא יותר על מקצועיות של בן אדם, ואני נתקלתי בנשים מנהלות מאוד אכזריות, ודווקא יותר אמפתיה קיבלתי מגברים, בעיקר כשנכנסתי להיריון, בעיקר כשחזרתי מחופשת לידה ראשונה, ו... דווקא מגברים היה יותר אמפתיה. אני, נכון. וזה מאוד הדהים אותי, כי באתי דווקא לנשים לחפש את זה, את התמיכה שמיכל אמרה מהמקום העבודה, את, ה, את, את, ה, את המילה הטובה, או בכלל, כאילו לשבת ליד מישהו ולדבר איתה, ולא מצאתי את זה אצל נשים. אז ובכל מקרה אני תמיד הסתכלתי מי הבן אדם, וזה יותר חשוב לדעתי מלקטלג, זה משהו אחר ברמה אישית יותר, וחשוב לתת הזדמנויות לכולם, נשים, גברים, מגזרים שונים. בסופו של דבר יש משימה שצריך לעשות, זה לא משנה מי עושה, ובסופו של דבר יש איזשהו קושי אישי וצריך בן אדם שיהיה שם. לגמרי. איה, מה את אומרת? בהמשך למה שאסתי אמרה קודם, אני לא חושבת שזה רק השטרות היום, אני חושבת שזה לגמרי שינוי בדפוסי החשיבה בעולם העבודה, שאנשים מחפשים, כמו שטניה אמרה מקודם, את התשוקה שלהם, את המיצוי והגשמה עצמית, ולא רק לעשות כסף, אבל גם זה עדיין מאוד נוכח, ובייחוד בהייטק, הנושא של המשכורות הוא מסחרר, ואתה אומר לעצמך, למה שאני אשאר מאחור? אם אני יכול למנף את עצמי ולדאוג לעצמי עכשיו, אז עדיף לי מאשר תנאים סוציאליים, ואני מגיעה מהמגזר הציבורי, הרבה שנים עבדתי באקספו תל אביב, שזה תאגיד עירוני, וזה היה נורא נוח, ונורא ככה מפתה להישאר בתנאים מאוד מאוד נוחים, והיום אני במקום, עשיתי שינוי מאוד גדול בתקופת הקורונה, ואני חושבת שזה משהו שהוא מאוד מאוד מאפיין, בעיקר וואטס בזכות הקורונה, אבל גם מאפיין את השנים האחרונות, שאנשים לא נשארים לנצח בעבודה, אלא באמת מחפשים כל הזמן לשדרג את עצמם, גם כספית וגם מקצועית, ללמוד יותר, להתפתח, לקבל תפקידים יותר רחבים. מה שאני רוצה לשמוע מכן, אני מבינה בעצם פודקאסטים לעורר השראה ולהראות דרך ולהראות שאפשר להצליח בעולם שהוא עדיין יותר גברי מנשי בהרבה מאוד מקומות. איך אתן מגייסות את הקהל שלכן לעניין הזה? איפה אתן מחפשות את קהל היעד שלכן? איך אתן מפרסמות את המיזם שלכן?
אז קודם כל אני חושבת שהקהל יעד הכי רלוונטי שלנו זה הסטודנטיות. רגע, סטודנטיות. עובדות איתנו, שנה א', שנה ג', תואר שני, הרי בסופו של יום לתואר השני אני מאמינה שככל שהוא יתפרסם ככה יבואו גם בנות יותר צעירות, נשים שסיימו תואר ראשון ופתאום גילו את התשוקה שלהן בתואר השני. באותה מידה גם יצא לי לדבר עם סטודנטיות שלומדות נדלן, והן אמרו שהן גם מרגישות שמבחינת בנישה שלהן, שהן צריכות נגיד לקדם את עצמן, והן מעדיפות נגיד לפנות לאישה שתקדם אותן, כי הן מבינות בעצם מה זה לשווק אישה אחרת. אז כן, אני חושבת שבעיקר נתחיל מהמכללה. אני כן חושבת שיש לנו קהל די גדול, ומכאן אינסטגרם, לינקדין, ורק להפיץ את השמועה. בדיוק. כל מיני, לצורך העניין, נכון? אינסטגרם, לינקדין, אפילו דף פייסבוק. נכון. נתחיל בקטן ונתחיל לרוץ על זה לגמרי, בכל הכוח. היחידה להכוון קריירה באמת אפשר לעשות כאן עבודה מדהימה. מדהים. ממש, נכון? תקראו עם רינת? כן, תקראו, אני אחבר, תגידו לי איך שאתם רוצות. וסארי, אפשר לעשות שם דברים מדהימים. נכון, ברינת מקסימה. של פיתוח קריירה אצל נשים, נכון? כי זה מה שאתם בעיקר רוצות. כן. אגב, עולם הסטודנטיות, לא על השטק, סבבה, שלא שומעים, עולם הסטודנטיות, אני אוסיף לשחר, האמת היא שלאחרונה, שחר ואני לקחנו פרויקט בבחירות לאגודת הסטודנטים, לצערי הפסדנו, אבל גם זה קורה, לא לטובה. אני יכול להגיד שקודם כל, הדבר הראשון שהפתיע אותי ממש, זה שמתוך שלושה מתמודדים היו שתי נשים, שזה היה כבר מבחינתנו איזשהו סופרייזינג, מאוד מפתיע. ויותר מזה אני יכול להגיד שהכרנו שם המון המון חבר'ה שהם כמונו אקטיביסטים, פשוט אין להם את הגב מהצד של התואר שלהם. הם לא יודעים איך, נכון. נכון. הם לא יודעים איך אפשר לעשות ואיך לשנות, והכרנו גם גברים, גם נשים, וחבר'ה שהם כמונו פחות או יותר בגיל, והם סטודנטים לשנה ב' במדלן, במשפטים, בחינוך וחברה, אפילו בספורטרפיה, ואני חושב שבעולם של היום, כל אחד מאיתנו הפך להיות מיקרו משפיען. זאת אומרת, גם אם יש לי 50 עוקבים ו-100 עוקבים באינסטגרם, אני משפיען. ואם הלכתי למסעדה מסוימת והעליתי סטורי מהמסעדה הזו, ואם זה נראה טוב, אז סביר להניח שלפחות לפי החיוכים שלכם, אני גם יודע שזה נכון. לפחות 5-6 ישאלו אותך איפה זה ואיך היה ומה מומי, אז פה גם אפשר לנצל את הפלטפורמה. אני חושב שיש פה המון המון סטודנטים שבאמת רוצים לשנות, שבאמת רוצים גם לשים את הנשים במרכז, בכללי גם לעשות הרבה בתקופה הסטודנטיאלית, ואני יכול להגיד גם מיכל ראתה את זה עליי ועל שחר ועל שרי, כל יוזמה, כל פרויקט שהקריה או האגודה יוזמת, אנחנו שם. אנחנו שם לגמרי. ממש, ממש. אתם פשוט לוקחים כל דבר, ואני באמת, הסטודנטים שאני רואה שבאמת מאוד מצליחים גם אחר כך, זה אלה שאני באמת תמיד יודעת לראות במבט לאחור, שכל מה שכאילו הצענו להם באיזושהי צורה הם לקחו, ואני רואה את זה עליכם. אני באמת רואה את זה עליכם, שזה מדהים. ואני חושב גם, בהמשך למיכל, מה שהיא אומרת, חושב שאפשר ליצור קשר פה גם עם האגודה. נכון, אני בדיוק חשבתי על זה עכשיו שאמרת. אני יודע שהם רוצים לעשות גרעין נשים. נכון, היה זאת עשתה קודם, איך קוראים לה? זאת הייתה הסטנית של אלחנן. איך קראו לה? ליל ו... איך קראו לה? ליל ו... מירית. לא, מירית. מירית, מירית, מירית. היא עשתה ממש מיזם כזה של נשים, גם כן. אני התחלתי שם. זהו, היא הזמינה אותי באיזשהו, גם כן באיזשהו יום, ובסוף איכשהו זה לא יצא, זה בוטל, אבל היא גם הלכה על הכיוון הזה. אז גם עם האגודה, אני חושבת שהאגודה והיחידה לפיתוח קריירה, וכמובן הפלטפורמה הזאת של המיטאפ, שהיא כבר עומדת לרשותכם לחלוטין, אז באמת תרוצו על זה. אני מבטיחה שאני אגיע לכל אירוע שתעשו. אין עלייך, מיכל. באמת צריך להגיד פה תודה ענקית, באמת, לנתניה, למיכל, לאיה, שזה לא מובן מאליו, באמת אתם לא אמרתם, כאילו, שנייה לא הססתם, פשוט אמרתם, לכו על זה, מאמינות בכם, וזה באמת, כאילו, אומרים שילד צריך מבוגר אחד שיאמין. תגידי, אפשר להגיד לך, לא, עם החינוך היפה שלה, שירון להגיד שיש לתניה ולי חוק, לא אומרות לא להצעה של אחת של השנייה, נכון, טניוש? כל פעם אחת מאיתנו מביאה איזה, בוא נלך לכנס הזה, בוא נלך לפה,
בואי נעשה זה, בואי תהיה ליום הולדת של ההוא, ואין כאילו מצב שאני אומרת לטניה, בואי והיא לא באה, ולהפך, כל פעם אחת מאיתנו... היה יום אחד שהיינו באותו יום בשלושה מקומות, בשלושה כנסים, בוקר בצהריים, ובערב על הגג של פייסבוק עם מנהלי קהילות אחרות. שטניה פצחה בריקוד. נכון. זה היה אחד הימים הטובים שלנו, טניה, צריך שחזור את זה. זה אמור להיות סוד, איה. השלישייה שלכם זה השלישייה שלי של רון ושל אושרי. נכון. כל דבר שאנחנו רוצים לעשות, אז בדרך כלל זה לרתום את השאר. האמת היא, זה הכי יציב, שלוש. שלוש רגליים זה הכי יציב. יש לנו גם שם. איך הוא? רשע, רון שחר אושרי. רשע. זה השם של הקבוצה. יש שם, יש אנשים, נשאר הלוגו. אז אני דווקא חושבת שמתאים לכם יותר השם אושר, שזה אושרי, שחר ורון. אשר. יפה, מיכל, אתם רואים. אי אפשר, כן, אי אפשר להגיד עליכם, בואו נגיד, כאילו, מבחינת השילוב אותיות זה בסדר, זה אותו דבר, אבל... אבל בקונספט, נסתכל עליכם, אתם שלושתכם, זה טוב לב מעליך על שש. על איזשהו... מה, מישהו יכול להאשים אתכם באיזושהי כוונה רעה אחת? אין מצב כזה בכלל. החיוך של אסתי אומר הכל, זה מדהים, כאילו בדיוק דיברנו על זה, אני ואושרי עכשיו, איך בשנה וחצי של תואר, שהיא הייתה אינטנסיבית ומטורפת, וכאילו אלפי אירועים שיחות טלפון ללילה ועבודות של לילות לבנים, כאילו איך זה באמת נהיה, ראיתי, אמא שלי אמרה קודם, כאילו אני רגילה שהם פה כל יום רביעי, ואצל אסתי זה קפה ותה בימי שישי, ואצל שחר זה יושבים לפני הופעות, ויוצאים לפה והולכים לשם, זה נהיה כאילו קשר שהוא באמת יותר מחברי ילדות, זה משהו... זה משהו מדהים, אין איך להגדיר את זה. דרך אגב, היום הצטרפה אלינו לתואר מישהי חדשה, שבאופן בדיוק זה היא פשוט התתחיל בשנה הבאה, אבל היא כבר רוצה להתחיל לקחת קורסים, אבל היא מצטרפת אלינו, והיא אמרה שהיא פשוט ראתה את הכוח שלה ברשתות. מדובר בניקול זליקמן, שעכשיו חזרה מאולימפיאדה בטוקיו, היא קיבלה מקום מדליה, מקום שביעי בית. יש לכם מרואיינת. יש לנו מרואיינת. היא גם תחלו לא ישנה, טוב, לאט לאט. לא, אבל היא בתואר שלנו, מצטרפת לתואר שלנו. לתואר שלנו. לתואר שלנו, והיא אמרה לי שמה שקרה זה שפשוט ראתה, פנו אליה לגבי איזשהו מיזם למען ניצולי שואה, ואז היא עשתה, יש לה הרבה מאוד עוקבים באינסטגרם, והיא פשוט דיברה והיא עשתה, ואז היא ראתה את הכוח של השכנוע שלה, והיא אמרה, אני רוצה לעזוב את, את הקטע של, כאילו, היא עוברת אלינו עכשיו. אז זהו, היא נרשמה היום. היא הייתה אצלי היום, נרשמה לשנה הבאה, היא תתחיל פשוט לקחת איזשהם קורסים, כי היא רוצה כבר לא לפספס את סמסטר ב', וזהו, ואפשר לשלב אותה. אתם מכירים, יודעים מזה? בשמחה. כן, בשמחה. כן, כן. עכשיו נזכרתי. כן, עכשיו היא חזרה מאולימפיאדת טוקיו. אני אסדר לכם את החינום בר. בכיף. כן. טוב, אז יש לנו דוברים, יש לנו קהל יעד. מה אתן מסמנות כמטרות מבחינת המיזם קדימה? מעניין אותנו לשמוע. המטרה כרגע העיקרית, נראה לי של אושרי יותר, אבל גם שלי, זה פאולה, מפאולה ולימן. אנחנו חושבות שהיא, קודם כל יש לה קהל מאוד גדול, ודבר שני, אנחנו חושבות שיש לה השפעה, יש לה עצה, היא מאוד אמינה. זו אמירה מאוד חזקה, היא לא מפחדת להגיד מה שהיא אומרת. בכל דבר שהיא אומר לנשים, נכון. נכון, לגמרי. שקל ובנו, כמו שאומרים. נכון. וחוזה עם אדיו. זה בטופ עם דרור, דרור גנוע, דרור גנוע. אה, עם דרור, כן, את יצא לך את דרור? היה לנו הרצאה, נכון, רון, עם לימור? דרור, זה לימור. עם לימור. כן, הוא היה מרתק, אז דיברנו. אפרופו מפאולה ולאון, שחר, תזכירי לי, טוב, אני בטוח שתזכירי לי, יש לי את הטלפון הנייד של פאולה, הייתי אמור להתראיין שם פעם. בוקר טוב. את יודעת, את כבר מכירה את זה, שרון מכיר אנשים בכל מקום, זה לא חדש. אז טוב, נו, מה נעשה? אמא שלי גננת, אנחנו יוצרים קונקשרים בכל השכונה, זה סלב מקומי, היה מחייכת, יודעת. אז כן, אז אני אביא לך את הטלפון שלה באהבה, יש לי גם של הדוברת שלה ושל עוד כמה בנות שעובדות איתה. יואו.
הנה אחת. אוקיי, רגע, סבבה, אני זורמת איתך, הגענו לפאולה, מה עכשיו? התקשרתן, מה? התקשרנו. אני בכוונה נכנסת איתכם לתוכנית העסקית, מה שנקרא, כדי... נורא בא לי שזה יקרה. אני אגיד לך מה, אנחנו רוצות לראיין אותה, ואנחנו גם רוצות שזה יצא, בסופו של יום. כאילו, אני רוצה, נגיד אני בתור שחר, לנסות לדבר יותר עם אנשים, להכיר, לבסס, דעת, מעמד מסוים, שם מסוים. אז כן קריטי מישהי גם שיש לה השפעה, שהיא מאוד אמינה, שהיא כן פונה לקהל יד שלנו, בסופו של יום סטודנטים, הם לא רק בגיל שלי ושלוש, הם לא רק 22-23. גם יכולים יותר גדולים, לגמרי. כן. אז לגמרי, כאילו לראיין אותה, להוציא איתה איזה תוכנית, שתקדם אותנו, אנחנו נקדם אותה ברמתנו, ברמת המכללה. באותה מידה עינב כהן וקורל מיכאלי אותי מאוד מעניינות, כי הן משפיעניות, הייתה להן איזה סאגה שאף סוכן לא הסכים להחתים אותן, כי אף אחד לא האמין בזה שאינסטגרם זה פלטפורמה חזקה. זאת הסיבה כאילו שהן מעניינות אותי, כי הן חלוצות בדרכן שלן, ואני כן רוצה מן הסתם גם ללמוד מהן, אני כן רוצה שגם בנות שלומדות איתי בתואר ושואפות להיות בלוגריות ושואפות לעשות שטאפים עם יומנס, ילמדו איך, איך מתחילים, מה אומרים, איך מתעקשים, איך שולחים עשרות אלפי הודעות לחברות ואומרים להם, אני משפיענית, יש לי 10,000 עוקבים, אני רוצה שטאפ. מסולה. מה אתן צריכות בשביל לעשות את זה, כאילו, כדי לראיין את פאולה, חוץ מכמובן ליצור איתה את הקשר, מה אתן צריכות, איך אנחנו כקהילה יכולים לעזור לכן, או... זהו, בעיקר אנחנו צריכות להתארגן על ציוד, אני כבר דיברנו עם כמה וכמה אנשים, אנשים טובים ניסו כבר להציע את הציוד שיש להם, זאת אומרת רק צריך לסגור את הפינה הזו, אבל כן, בעיקר כמו שמיכל אמרה, אולי ננסה איכשהו דרך אונוטוק להכניס את הפודקאסט, נכון שחר, זה מה שאמרנו, או דרך הספוטיפיי, לעשות את הפלטפורמה שמה, תודה לכולם. מיכלי, הבנות שלך. אבל אני רוצה להגיד. ברגע שהן נובחות, אני מיד עושה מיוט. אנחנו אבל כבר אוהבים שהן נובחות, זה חלק מהפסקול שלנו. כן, שמישהו עובר ברחוב. אוקיי, אחלה, זה נשמע טוב. וחוץ מציוד, שאלונים, איזשהו ככה... משהו שאנחנו יכולים לתרום לכן, או שאתן צריכות לחשוב לעצמכן איך, איך בעצם לגשת לזה? ברמתנו וברמת בכללי עזרה. אנחנו כן נרצה לשמוע גם מהקהל יעד שלנו, מהסטודנטיות, בעצם מה מעניין אותן שנשאל. מה הן רוצות לדעת. מה מעניין אותן לשמוע, בדיוק. איזה נקודות. מעולה. אז סקר כזה נגיד. בדיוק. או שאלון באינסטגרם אפילו, אם אנחנו כבר הולכות על פלטפורמה כזאת. אז ממש לשאול ולשאול את השאלות. אנחנו כן רוצות להשתמש בסטודנטים שלנו בשביל לערוך, להפיק, אם יש להם משהו מסוים שהם רוצים. זה יכולת לשאול, נכון. יכולת מסוימת, בין אם זה לעשות קידום אורגני, בין אם זה לעשות קריאיטיב, כן קריאיטיב, כאילו חשוב לנו שכולם יקחו בזה חלק, שזה לא יהיה משהו. זה יבוא מאוד על השם, בדיוק. כן. בסופו של דבר אנחנו אנשי המקצוע של מחר, חבר'ה. נכון. היום ואנחנו... חד משמעית. לגמרי. וכמו שאנחנו לוקחים כל הזדמנות שיש למכללה, אז אנחנו גם רוצות להציע כל הזדמנות שיש לנו לתת, שהיא בסופו של יום הזדמנות של המכללה. ולקדם גם ברמתנו סטודנטיות אחרות ולהראות להן את רואה, את יכולה לראות סרטון ביוטיוב ואת כבר יודעת לערוך, לדוגמה. או את יכולה לראות סרטון ביוטיוב ואת כבר יודעת קנווה. וזה משהו שלומדים, זה גם לפתח בסופו של יום תיק עבודות, אז זה משיג את המטרה משני הכיוונים. זה נורא מזכיר לי, ראה, היום בדיוק שחר תחייך עכשיו פזמה, האגודה תהיגה אותי במשפט, שנראה לי שממש ממש מגדיר את הקבוצה הזאת, ואני אקריא את זה, מרגיש כמו איזה מורה בטקס... אתה מורה, בעיקרון אתה מורה. אז דרך אגב, ממש כתוב פה, דרך אגב יאיר לפיד אמר את זה, אין דבר בעולם שקבוצה של אנשים נחושים עם הרעיון הנכון לא יכולים לעשות. אולי זה ייקח זמן, אולי הדרך תהיה ארוכה יותר ממה שחשבו, אבל אם יש את הרעיון ויש את האנשים, זה יגיע. זה בדיוק מה שלדעתי מגדיר את הקבוצה הזאת של האנשים. לגמרי. ואני חושב שהחזון והרצון לשנות,
ולהשפיע, זה משהו שהוא מאוד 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 פורה בדור שלנו. ככל שאנשים היום רוצים להגיע לכמה שיותר אנשים, וכמה שיותר אנשים ישמעו את מה שיש להם להגיד, אז זו דעתי. אני חושב שדור האינסטגרם ודור הפייסבוק, דור הפייסבוק כבר לא רלוונטי יותר, אבל דור האינסטגרם, דור הטיק טוק יותר נכון, זה דור שכל הזמן מחפש להוכיח את עצמו, ולהגיד אני פה, והנה הרמתי שלט של אני עכשיו במסעדה, והרמתי שלט, ודווקא לקחת את זה לכיוון של לשנות ולהשפיע, ואני שחר ואושרי יודעות, אני גב שלהם לכל דבר, ואני פה בשבילה. איזה כיף. מה הכוח הסודי שלהם, שתדע. ממש. אני אומרת איזשהו משפט שיש נשים שאומרות, לא, לא, אל תגידי את זה, אבל באמת, כמו שאומרים, מאחורי כל גבר יש אישה, אז גם מאחורי כל אישה יש גבר שתומך. שנותן לה את הביטחון הזה. לי יש כזה בבית, יש לי ארבעה, אמת. אחד כזה שאני מכירה 25 שנה, והוא תמיד אמר לי שאת יכולה. אני אמרתי לו, איך אני יכולה? אני לא יודעת, אף פעם לא עשיתי את זה, ומי יסתכל על זה? אבל את יכולה. וברגע שיש מישהו אחד, ואני תמיד אומרת את זה, מספיק שבן אדם אחד מאמין בך. הוא אומר, את יכולה. וזה יכול להיות גבר או אישה, זה לא משנה. אז את יכולה, ואתם שלושתכם צריכים להחזיק את הגרעין, ואנחנו, רק תגידו, אנחנו פשוט באים. לא צריך לקרוא פעמיים. מעולה. ואתם תצליחו, אין לי ספק. בטוח. אנחנו איתכם. תודה. ממש, אתם כוח לנצח ביחד, שלושה חמודים שכמוכם, זה ממש כיף לראות את הדינמיקה הזאת ביניכם. ואין לי ספק שאנחנו נשמע על המיזם שלכם מאוד בקרוב. ובהחלט גם נשמח לקחת בו חלק. אתם החלק. אתם החלק. מתי שתרצו, אני מתייצבת בשמחה, ברצון רב, לכל מה שתצטרכו, ואני בטוחה שגם טניה וגם מיכל, וכל מי שפה איתנו, איתכן לגמרי במה שצריך. ובהצלחה, זה ממש... תודה, וואו, מה זה תודה לך. אני כבר מכירה את המיזם שלכם כמה חודשים, וזה עדיין כל הזמן מרגש לשמוע עליו, ומרגש לדעת שיש מי שככה מתעסק בזה גם בגילכן, וגם רוצה לשנות את העולם, מה שנקרא, בטוב. לגמרי, להפיץ טוב, כן. ממש. וכמו שפעם מיכל אמרה לי, כל דבר שתעשי זה מקדם אותך, זה עושה טוב להרבה אנשים סביבך, אבל זה מקדם אותך. דרך אגב, מישהי שאני סליחה שאני פותר אותך, יש מישהי שאם דווקא דיברנו עליה הרבה מהנדלן, היא רוצה להיכנס לזום, את יכולה רק לאשר אותה? עכשיו? כן, היא רוצה... אנחנו נעלה אותה, אנחנו נשאל אותה מה השם שלה, ועכשיו נשאל אותה למה הגיע עכשיו. אני חשבתי זה האקר, מה? לא, לא, זה דנה המשלת. דנה? הנה דנה שלנו. שלום דנה, איפה דנה? היי דנה. דנה. בוא דנה, את לא מבינה כמה דיברנו עלייך. וואו, אני מסמיקה. את פגשת עם אותה בדרך אגודת הסטודנטים בעצם? בדיוק. כן. נעים מאוד. דנה, את רוצה לספר על עצמך? מה אנחנו עושים? סליחה, אני הייתי באיחור. תספרי על עצמך, על מה את עושה היום. מה את לומדת? את לומדת, במה את עובדת? אז קוראים לי דנה, את 28, אני במסלול של מינהל עסקים בהתמחות של נדל"ן, שנה שנייה התחלתי, כיף, בדיוק סיימתי ללמוד עכשיו, ואני עובדת בחברת הפקות של כנסים, כנסים רפואיים. איזה? גדול. דנה היא גם הקהל יעד שלנו. אין דנה, נראה לי נכנסה לקהליה. למה, דנה, אני גם לא תחום האירועים. באיזה חברה את עובדת? בקליידוסקופ. אה, וואלה. מכירה? ברור. גדול, איזה כיף. שנים היו לקוחות שלי. הם היו לקוחות שלך? כן, כשאני מגיעה מתחום של אולמות אירועים, ועבדתי בתפקיד האחרון שלי בגני התערוכה, באקספו תל אביב, אז הם היו שם... נכון, זה לקוחות אהובים. נכון, מגניב. שלום קטן. ממש, בהצלחה. תודה, תודה, בכיף. אז כיף שהצטרפת אלינו. דנה היא השאלה הגדולה שלנו. מה?
שמעת על המיזם של אושרי ושחר ובת לפרגן? בהחלט, בהחלט. שחר סופרה לי, מהממת. אז את אצל חיים לומדת. נכון, חיים זיכרמן. אז כן, גם נגיד דנה שעובדת בעצם בארגון כנסים רפואיים, אז כן, בא לי לשמוע נגיד בתור מישהי שמנהלת פודקאסט עליה, על העבודה שלה, על איך היא הגיעה. איך היא הגיעה למה שהיא הגיעה, בדיוק. אמנם היא לא בשיווק ממש, אבל זה כן מעניין איך להגיע, ובעצם נגיד אם אני רוצה לערוך כנס לחברה שאני עובדת בה, אז איך זה עובד? מה עושים, אם הם מדברים, איך זה מתנהל, אז כן כאילו, גם רצינו להוסיף כל מיני סטודנטים שהם לא בהכרח מהפרסום והשיווק, אבל כן יש להם עבודות שרלוונטיות אלינו, שמעניינות אותנו, שבאנו לדעת מאיפה הם הגיעו ולאן הם יגיעו, בסופו של דבר. יותר מדי גם סטודנטיות לנדלן, שהוא נחשב עולם יחסית גברי. נכון. אז זה בכלל משהו שהוא מאוד מעניין. אני אגיד שדנה, את דנה הכרתי במסגרת העוזרים פרלמנטריים יחד עם שחר. נכון. דנה הפכה להיות חלק מהחברים. אז אני חושב שגם ליצור קונקשנים זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב בעולם. בטח. בכללי בעולם השיווק, אבל אני חושב שבעולם הזה בכללי, ואני חושב שיכול להיות פה איזשהו שיתוף פעולה בין כל התארים, משהו שהוא באמת רב תחומי. זה לא ספציפית לפרסום תקשורת שיווקית, זה גם יכול, בדיוק. נכון. זה טראפל, נכון, לגמרי. נכון. אושרי, את רוצה להוסיף משהו? באמת שנאמר הכל, המשפט של רון שהוא סיים עם המשפט של יאיר לפיד. היה בול. חסר שתעשה שייר סקרין, תשים את זה על המסך ו... מישהו עוד רוצה להוסיף משהו? מישהו, מיכל? לא, יופי, אני גאה בכם. נהנית ממש לראות אתכם, הדברים שאתם מובילים, וכיף לי להיות שם. להיות שם ככה, רק באמת לראות איך אתם מתפתחים, זה פשוט כיף גדול. תודה. מרגש, מרגש מאוד. תודה. איך אמא שלך פה גם? רציתי שתגיד כמה מילים. אני עכשיו יצאה לשליח, אבל בוא תרצה לדבר, אני לא יודעת אם פה. לא, אני כאן. אתה פה? אני פה, בואי. יש לה הרבה מה לדבר, מה נשמע? אם אומרים מעצמה אנשית, אומרים אמא של שחר. כן? וואו. שלום ברוך לך. מוזר לראות אותך במסך ולא אצלכם בבית. נכון. נכון, אז אני, קודם כל אני גאה בכן, אתם באמת... אם את רוצה לספר על עצמך? אוקיי, אני אמא של שחר קודם כל. אני עובדת בתור מנהלת מוצר, היום אני עובדת בחברת סייבר שנקראת אימפרווה. אני עובדת הרבה שנים בתחום הזה, בהייטק, 20 שנה אולי, משהו כזה. ובעיקר בסטארט-אפים, ובעיקר עם גברים, מן הסתם, כי העולם הזה הוא באמת עדיין עם רוב גברי. ומה עוד לספר? אני חושבת שאולי ההתחלה שלי הייתה בסטארט-אפ, הצטרפתי הייתי מהשבעה אנשים הראשונים שבעצם גייסו לחברה, כשהיינו... אני ועוד מישהי שהייתה תוכניתנית וכל השאר גברים, ותמיד עלתה ככה השאלה, אני חושבת בהקשר של אישה בהייטק או בכלל בתפקידים שהם יותר טכנולוגיים, אז כמה ידע טכני יש שם, איך משתלבת אישה בעצם בעולמות שהם אולי היו פעם יותר נחשבים לגבריים, טכניים, כל הנושא הזה הטכנולוגי. אני באופן אישי מאוד מאוד נהנית, ואני גם נהנית מאוד לעבוד עם גברים, אני חושבת ש... לא יודעת, זה יותר כיף. סליחה, אני יודעת שאנחנו פה בעצמה נשית, אבל יש משהו בשילוב הזה של עבודה עם גברים שהוא מנצח, וגם התחברתי למה שאיה נראה לי קודם אמרה, שנשים בתור מנהלות... יש ויש, אבל...
גברים הם, לא יודעת, יותר, אולי יש בהם באמת את הקטע היותר קצת אמפתי כשהם מנהלים נשים. זהו? מה שאת רוצה. לא, זה, אני אומרת, זהו. נשמע מאוד מעניין מה שאת עושה, קרן. כן. מאוד. אני רוצה להגיד שקרן יש את שיחה. לעתיד, לדעתי. היא מתביישת. היא הפסיכולוגית שלנו, נושא עבודה. נכון. כן, אתם גם עושים עבודה על החברה שאני עובדת בה, אז בכלל. הקד בקורס? אצל עינת. אצל עינת, מעולה. את לא רק השראה, את גם עוזרת להם לקבל ציונים יותר טובים. גם יש לי לב עוזרת לקבל. כל האימהות שם בפנים, זה לא... כל האימהות פה. אני אמרתי שבטקס סיום התואר, אז שיסיימו לקרוא לכולם, אז תעלה עוד איזה אימא ככה שלא יבינו מה, אבל היא מסיימת לכל דבר בעניין. אני משלימה את התואר בעיקר כל התקופה של הזום, נהדר. נעלה אתכם בטקס סיום. בואו נעשה את זה. וואלה, זה רעיון טוב. אימהות אקטיביות. כן, אימהות אקטיביות תומכות. זה באמת אחד הדברים הכי מרגשים בטקסי סיום, זה באמת לראות את המשפחות. ואני תמיד אומרת בטקס סיום שזה רגע כל כך מרגש, שפתאום רואים פה איזה סיומה מוצלח של דרך, שתמיד אני אומרת, אתם הבוגרים התחלתם לחלום אותה, אבל אז אני מסתכלת על ההורים, ולפעמים גם סבים וסבתות שמגיעים, ואני אומרת, אבל הדרך הזאת בחלום עבורכם התחילה עוד כנראה לפני שאתם התחלתם לחלום אותה. שההורים באמת התחילו לחשוב על הדברים האלה, על איפה מותם שאתם תהיו. אז זה קודם כל, תודה לכם שבאמת הבאתם לנו את החבורה הנפלאה הזאת, שזה הילדים שלכם, שהם פשוט... באהבה. אנחנו עשינו על זה מחקר עכשיו, אנחנו במסגרת הלימודים בתואר השני של מיכל, עשינו מחקר על נשים מנהיגות, ונמצא באמת שקיום של דמות חיובית שמשפיעה בילדות, עשינו את זה על נשים, כי כמו שאמרתי, אנחנו יותר בקטע של לקדם נשים, ואיך אפשר לשלב יותר נשים בשוק העבודה פה היום, אבל גם לגברים וגם לנשים, ברגע שיש דמות שהיא באמת ככה דוחפת קדימה ומשפיעה ונותנת ערכים חיוביים, רוב המנהיגים ציינו את הדבר הזה כמשפיע מאוד על הפיתוח, רוב הנשים המנהיגות שראיינו, ציינו את הדבר הזה כהכי מאוד מאוד בולט בהתפתחות שלהן והתברגות בתפקידי מפתח והנהלה והפיכה שלהן למנהיגות. אז רואים פה את ה... את המחקר שלנו, מה שנקרא בפועל, איך זה מתבטא. בשטח. יש לזה שוב פעם ושוב פעם, עוד פעם ועוד פעם הוכחות. האימהות שלנו באמת הפכו להיות חלק מהתואר. חלק מהשלישייה. ממש. ממש, וזה לא מובן מאליו. זה כל כך לא מובן מאליו, באמת. אני אומרת את זה בקטע מרגש לגמרי, כאילו. בלעדיהם אני לא יודעת כאילו איך הם... בטח לא בקורונה שורדים את התואר, לא ככה, לא ככה, באמת. הפוך, דווקא לדעתי, בגלל הקורונה, זה מה שיצא את הבנדל הזה. הקורונה, הרצון להכיר, הרצון. הרי בתכלס, אם היינו לומדים כמו שהיינו לומדים ברגיל, בקמפוס, יכול להיות שאנחנו לא היינו מתחברים כמו שאנחנו התחברנו היום. בטח. הנה, הצטרפנו פה גם עוד צל, אליאור, שהוא גם חלק מה... נכון, אליאור, איזה כזה. אליאור. בזמן עבודה יש פה לחץ של אנשים. איפה אתה עכשיו אליאור? אני עכשיו פה בעבודה, כמו שאתם רואים, בחנות משקעות. כן, אז אני פה בינתיים. אגב, אפרופו אימהות, אי אפשר להגיד את השם של אליאור בלי להזכיר את השניצל עם ההודים. או, אליאור של אליאור. עד יבנה אנחנו נשים בשביל זה, אז מומלץ לכולם, מי שעוד לא טעם. טוב, טעים, טעים. כן, אנחנו חבורה של מוכרים. הרבה זמן לא היינו ביבנה, בדיוק אמרתי לאליום. אולי הגיע זמן, רון. זה תמיד בחורף, אבל פעם שעברה אני התקררתי. גם אני. תבואו, אנחנו סוגרים את המרפסת סוף סוף. אנחנו עולים לעבור. טוב, עוד מישהו רוצה ככה להגיד משהו לקראת סיום, לפני שאושרי ושחר בעצם ככה מסכמות לנו את המפגש הזה, המהמם הזה?
אני רוצה להגיד לאושרי ושחר תודה. ממש, תודה ואתם מדהימות. הכי לא מובן, אנחנו מפנים בשבילהם זמן, והם מפנות בשבילנו זמן, וביום חמישי בערב, אז באמת, אני אגיד מהצד שלי, אני לא עושה לב, ובאמת אושרי ושחר. זה כאילו, זה מאוד מוזר. אני אומרת, בואו נעשה תמונה שכולם ישימו לב ונצלם את זה. מה אתם אומרים? יש לך שם ריאקשנס למטה ליד השאר סקרים ואז תעשי לב. באמת עושה לב? אוקיי. מעולה. לא, אימא, לא כך. אתם מה זה גרועים? אמרתי אחד, שתיים. רגע, צריך אחד, שתיים, שלוש. רגע, חכו, אני עושה לב, חכו. מוכנים? אני תעשי לב, רגע זה נעלם, צריך לעשות את זה ביחד כולם. איך עושים את זה? למטה ליד השאר סקרין בריאקשנים. מי שלא מוצא שיעשה עם הידיים. צריך לעשות עוד פעם, רגע, אני לא... איזה חמודה עשי. 3, 4, כולם עושים? 3, 4, ללחוץ. יש לו שיתוף פעולה, יש לו עתיד, יש עתיד. תן יש צילמת? הנה. מהממת. נהדר. יופי. אז נסכם? כן. אז תודה רבה לכולם, כל מי שהיה, וכל מי שהתקרב. אנחנו מעריכים ממש את הזמן שלכם, באמת זמן זה לא מובן מאליו, זה חמישי בערב בכל זאת. וזהו, תודה רבה לכולם, זה ממש... גם חמישי שעבר בינינו ביחד, אתם זוכרים? נכון. לגמרי, אני חושבת שזה צריך להיות מסורת. חמישי ככה, חמישי באונו. איך היה לכן, אושרי, שחר? היה מרגש. אני מקווה שהצלחנו לרתום עוד אנשים, חוץ מהשלישייה שלנו שעוזרות לנו, והאימהות, מן הסתם ורון. תודה לכולם שבאו, וצפו להפתעות. נהדר. בדיוק. נהדר. זאת רק ההתחלה. רק תומכים עליכן. ביי ביי. זה רק התחילת השנה והמפגש הראשון בשנת 2022. אני ככה מעריכה שבסוף השנה, כמו שעשינו יום חמישי שעבר, יהיה משהו אחר לגמרי. ואנחנו נראה את ההקלטה הזאת. יש לך פה אקספו. נקרין אותה. אולי נזכיר את אקספו. תודה רבה, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה לכם. ובהצלחה ענקית. אנחנו פה.